הגעת? וואו, אתה בבית. הגעתי לעץ, ניסיתי לתפוס אותו. את... אה, נכנסת הבית? לא, כמעט. הגעתי אליו. תעמוד, אחי, תעמוד, יהיה לך בא לשחרר אותו. יד, יד. אתה לא תצליח, שמאלה. איזה מצחיק, נראה לי, פתאום אני רואה אופנוע. כל חלק אחי. יוצא לך עשן, התחמם, תן לו לנוח. תן לו לנוח, זוז לצד. תן לו איזה 10 דקות. רגע, אני מצלם, וואו, היה חותך את הגרון. לאן, יורדים? יורדים?
יאללה בואו. סגור את הפקק. Up, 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 up.